לפני שנתחיל את הסרטון שלנו חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם שפתחתי אינסטגרם חדש לערוץ, אינסטגרם רשמי. באינסטגרם הזה אני הולך להעלות כל מיני עדכונים שהמשחק מודיע עליהם, סתם תמונות מחיי היומיום שלי, לייבים שהולכים להיות או שיש. אז כן חבר'ה, לכו תעקבו אחרי עכשיו, בואו נראה לכמה עוקבים נצליח להגיע ובואו נמשיך בסרטון שלנו. מה קורה אנשים, קאנון, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של קלאש רואל, ואיתי כאן דניאל אלקטרפיי, מה קורה? מה הולך? אז מי שלא יודע, לדניאל יש ערוץ, הערוץ שלו יהיה בדיסקריפשן, אתם מוזמנים להירשם אליו בזה הרגע ולחזור לסרטון. אז מה שאני ודניאל הולכים לעשות היום, אנחנו הולכים לעשות את הקרב של הטוב משלוש. מי שלא יודע, דניאל היה מקום שלישי בעולם, ואם הוא ממש מנסה טוב, אז הוא יכול להיות גם ראשון בארץ. גם הגעתי עם שחקנים של כן, הוא שלוש שלי למקום ראשון. כן, הוא גם היה בשחקנים שלו, שהם רמה מקס, מקום ראשון בעולם. אז דניאל, שחקן ממש טוב, ואני הולך לעשות נגדו הטוב משלוש, ושהטוב מבינינו ינצח. אז כל אחד מוכן עם דקים, לי יש את הדק הזה, הדק הזה והדק הזה. דניאל, יש לך דקים מוכנים? יש לי דקים מוכנים. אז בואו נתחיל משחק, ובואו נתחיל. אוקיי, אז משחק ראשון חבר'ה, כמו שאתם רואים, דניאל כרגע ב-5093 גביעים, זה כי הוא לא שיחק ממש. ואני ב-5173 או 172. אז כן, אז בואו נראה. שתינו התחלנו פה עם סקלטון, עם מפוצלים מאחורה. אני אשים פה את המסקיטרית שתהרוג אותם, כי המגדל צריך עזרה, סתם לא. זה כי אין לי מה לשים. אז בואו נשים פה את האוג ריידר, נראה מה יש לדניאל לשים. נשים לו פה אייס גולם, המיינר, לא, פספסתי, חשבתי שזה יהיה טוב. לא, זה לא נורא. אז כרגע המיינר שלו יעשה די הרבה דמג', מה אני אעשה? אין לי שום דבר לעשות. בוא נראה, אולי המוסקטרית שלנו תעשה משהו טוב, אוקיי. אז בוא נראה, מכה אחת. המוסקטרית שלנו עשתה מכה אחת, המיינר שלו עשה הרבה דמג' לצערי. הוא שם לנו סקלטונים על האייס גולם, שזה היה מהלך די טוב, ושהאייס גולם לא יגיע למגדל. בוא נשים לו פה מוסקטרית והוג. אני מגלה מה שאני אומר לפני שזה קורה, זה לא טוב ממש. אוקיי, בוא נשים לו. ההוג עשה מכה. נשים פה את הפארבול, והאקסקיושן הזה לא אמור לשרוד, אלא אם כן תשים פה מיינר, וזה לא יהיה טוב, וזה מה שעשית בדיוק. אז בואו נשים פה את זה, ואוקיי, זה היה בסדר גמור. המיינר עשה 3 מכות, האקסקיושן לא נגע במגדל. כרגע דניאל מוביל, אבל זה כמעט טקו, אז זה לא משהו שונה. אז בואו נראה, עכשיו כרגע אנחנו שנינו טוענים את האליקסר שלנו, ומחכים להתכונן להתקפה. אז כן, בואו נראה. נשים לנו פה אייס גולם מאחורה. אוקיי, דניאל שם סקלטונים. בוא נשים גם ככה פה סקלטונים ואת ההוג פה. בוא נשים פה מוסקטרית. ונראה לי זה אמור להיות בסדר גמור. אוקיי, לוג. אוקיי, בוא נראה. בוא נשים פה את זה ואת זה, אוקיי, זה היה מהלך טוב. בבקשה, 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 אל תזוז. אומייגאד, זה לא היה כל כך טוב, בוא נשים פה את זה. אל תעשה מכה! אוי, לא. אוקיי, אז בואו נראה, כרגע אנחנו עדיין ממש בקרב צמוד. שמתי אי ספיריט לא טוב, מה אני אעשה? אז אוקיי, אז בואו נראה. נשים לך את זה פה ואת זה פה, אוקיי. דניאל משחק טוב, הוא כל רגע מחליף את המיקום של המיינר שלו. או, יש לך רוקט, זהו, הלך עליי. אני גמור. אני גמור. עוד מיינר רוקט אחד ואתה די לוקח את המשחק הזה. אוי לא. או, הוא פספס את ה... אז זה דחף לי את ההוג. אוקיי, חבר'ה. אוקיי, אז בואו תראו. זה הולך להיות ממש צמוד, חבר'ה. אוי. אוקיי, בואו נשים פה את זה ואת זה. נראה, נשים פה את זה ואת זה, חבר'ה. אוקיי, הוא פספס את הטורנדו. לא, הוא לא פספס, הוא לא פספס. חשבתי זה, אתה לא הולך לעשות את זה. בבקשה, מוסקטרית. מכה. אומייגאד, זה היה כזה צמוד. גוד גיים, דניאל. משחק ראשון, 1-0 לי. בואו נראה איך זה ימשיך, חבר'ה. אני הולך להחליף דק, דניאל הולך להחליף דק, ובואו נראה איך ילך לנו המשחק השני. כן, חבר'ה, אנחנו פה במשחק השני שלנו. אלקטרפיי נגד מאפיין, קרב הענקים. אז קדימה, בואו נראה. אני אתחיל פה עם הפרינססה, אוקיי? בואו נראה. דניאל כרגע בזבז שתי אליקסר, בואו נגיד ככה. נשים פה את הסקלטונס, והגענו על הפרינסס שלנו יפה. הוא יכול לשים לנו לוג. החלף את הדק, דניאל. לא אומר כלום. יופי, כל הכבוד. אוקיי, דניאל פספס את הפרינסס. אנחנו נשים פה את הנייט.
אוקיי, זה הולך... זה הולך... כן, מורטר, דניאל, מורטר. ילד פויה. בואו נראה, אז מה הולך לקרות? המורטר עושה מכה אחת. האם הוא יעשה מכה שנייה? או, זה... יופי. המורטר יעשה את המכה השלישית. כל הכבוד, מורטר. הייתי צריך לשם שבהוג. אז יש לך הוג, בוא נראה. אז הפרינצס תעשה שתי מכות, זה טוב. בוא נראה. נשים לדניאל פה את הדבר הזה, ואת זה. אוקיי. בוא נראה מה עוד. אוקיי, בוא נשים פה את הפויזן. נראה לי זה הולך להיות טוב. אוקיי, בוא נראה. אוקיי, בבקשה, אוקיי, המורטר לא יעשה מכה, אבל אני כן עשיתי לו, הורדתי לו חיים עם הפויזן והסקלטונס האלה הולכים להרוג, והקשתיות האלה הולכות לטפל טוב טוב במיינר הזה ולא נראה לי ישים על זה רוקט, זה 6 על 3 והוא יפספס אז בוא נראה אז כרגע אני מוביל, לא בהרבה, זה ממש צמוד לדניאל יש רוקט, אני צריך לזכור את זה ולהיזהר אוקיי, אז כרגע אנחנו נשים פה את הפרינסס בצד הזה נשים פה את הנייט בצד הזה ונשים פה ככה את זה עכשיו יש לנו פה את זה ואת זה ובואו נראה מה דניאל הולך לשים יש לנו פה את זה ואת זה אוקיי, אז בואו נראה מורטר תעשה בבקשה מכה אוקיי, הוא לא יעשה מכה אבל אנחנו שמנו פה את הלוג נשים פה את הנייט ואת זה ואת זה ונראה לי זה הולך כן, המיינר לא הולך לעשות כלום בואו נשים לדניאל פה את הפויזן אנחנו לא, לא נשים מורטר כי לא, למה לשים מורטר אוקיי, דניאל שם לנו את זה אנחנו, אני כל הזמן אומר זה וזה כי אני לא רוצה שתדע מה אני שם אבל נשים פה שוב את זה ואת הקשתיות פה מקדימה אנחנו ממש קרובים לנצח קדימה מורטר, קדימה קדימה, תתאמץ יותר. בבקשה תגיד לי שהמורטר נינל על המגדל. כן, הוא נינל על המגדל, המורטר. אני לא מאמין, יש לך רוקט? לא, אין לך רוקט, לא יכול להיות לך רוקט. יש לי רוקט, סלנו, אין לי. אוקיי, הפרינסס תעשה מכה אחת. מכה שנייה, לא, היא לא תעשה מכה שנייה. אוקיי, אנחנו עושים לך פה את הלוג והפויזן. מה אני הולך לצלח את המשחק השני? איכס, נועם. איכס. מה זה הדקים האלה? זה דקים טובים. בבקשה תגיד לי שאני אנצח. זה דקים רעים. אוקיי חבר'ה, זה היה טובי 3, אם אנחנו נעשה עוד משחק, אז מקסימום תנצח וזה ייגמר 2-1, אז חבר'ה, זה הסרטון שלנו, אני אזכיר לכם, דניאל, יש ערוץ ממש טוב, לכו תבדקו, הערוץ יהיה מתחת לסרטון בתיאור. אז כן חבר'ה, אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, תעשו סאבסקרייב, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי!